נציב יום, עידן בן ציון, רפואת הנפש והגוף, חזרה בתשובה שלמה וכוח לשקוד על התורה והמצוות, ויזכה להיות צדיק וירא שמיים, אמן ואמן. משה זכה וזיכה את הרבים, זכות הרבים תלוי בו, שנאמר צדקת אדוני עשה ומשפטיו עם ישראל. משה זכה וזיכה את הרבים, אומר המגן אבות, שניתנה התורה לעם ישראל על ידו, ולימד את התורה לכל ישראל. לפיכך, זכות הרבים המקיימים את התורה תלויה בו, כאילו מעשה משה רבנו עליו השלום את כל אותן המצוות שכולם עושים. יש לכך ראיה מן הפסוק, צדקת אדוני עשה ומשפטיו עם ישראל. הפסוק הזה אמור על משה רבנו ומעיד עליו. אומר רש"י שכל המצוות שעשו ישראל יחשבו למשה רבנו עליו השלום כאילו עשן גם הוא עמהם ויקבל שכר עליהם כמותם. הרי שזכות הרבים תלוי בו. את החידוש בדברי התנא שאומר שזכות הרבים תלוי בו, בנוסף לתחילת דבריו שאין חטא בעל ידו, מבאר התפארת ישראל באומרו. היה מקום לומר שמזכה הרבים אמנם זוכה למדרגה גבוהה מאוד שאין חטא בעל ידו, דהיינו שמונעים אותו מן החטא, אך אין בכך עדיין הכרעה לקו זכות שיקבל גם שכר רוחני על זיכוי הרבים. על כך מוסיף התנא ואומר, זכות הרבים תלוי בו, כלומר נחשב לו הדבר כאילו הוא עשה את המצוות שעשו הרבים בזכותו, ובוודאי יש לו שכר רוחני על עשייתן. לימוד רוחני נחשב גם לעשייה. את הראיה של התנא אצל משה רבנו, שזכות הרבים תלוי בו מהפסוק צדקת אדוני עשה, מבאר התפארת ישראל ואומר, התנא התקשה, האם הפסוק בא להשמיענו שמשה רבנו עליו השלום קיים את כל התורה? וכי יש חלילה ספק בזה? הרי דבר פשוט הוא. אז מה החידוש בפסוק הזה? אלא כוונת הפסוק לומר, כפי שהקדוש ברוך הוא עושה צדקה לעמו ומטיב להם, כך עשה גם משה רבנו עליו השלום, שהרי הוא לימד את משפטי השם, היינו את התורה. מעתה היה לכאורה צריך להיות לשון הפסוק צדקת אדוני לימד ולא צדקת אדוני עשה, כי בפועל עם ישראל עשו, הוא לימד אותם והם עשו, אבל הפסוק אומר שהוא עשה. מכאן ראיה שהלימוד שלימד את הרבים ובעתיו הם עשו את המצוות נחשב לו כאילו הוא עשן בעצמו, ועל כן נאמר עשה ולא לימד, וגם שהיו מצוות שלא עשן משה רבנו ורק לימד אותם, כמו המצוות התלויות בארץ, הוא לא נכנס לארץ, הוא לא קיים מצוות בארץ, אבל הוא לימד את המצוות התלויות בארץ, או מצוות שתלויות במקרה שהוא לא עשה גם, כגון חליצה וכדומה. עם כל זאת, מכיוון שזכות הרבים תלוי בו, נחשב הדבר כאילו עשאן ממש. הנהגת משה רבנו עם עצמו ועם הכלל. אני רוצה להעיר הערה. הארי הקדוש אומר שאדם צריך להתגלגל מספר פעמים בעולם עד שישלים את כל התרי"ג מצוות. גם מצוות שהוא לא קשור בהם. אז יש כמה עצות ללמוד את המצוות על מנת לקיים אפילו שאין בידו. יש עוד כל מיני עצות. ואם הוא לא עשה את כל התרי"ג מצוות, אז האדם הזה צריך להתגלגל, לחזור להשלים את כל התרי"ג מצוות. ויש עוד בחינות, בנפש, רוח, נשמה וכו'. אבל מי שמחזיר בתשובה, ודאי שהוא יוצא חובת כל המצוות, כל התרי"ג.
כי אם הוא עשה הרבה בעלי תשובה, כל אחד מקיים דברים שאחרים לא מקיימים, אלה התגרשו ואלה ייבמו ואלה עשו ככה ואלה עשו לקט ואלה שכחה ואלה פה ואלה שם ואלה פטר חמור, וכל מיני מצוות שכולם עשו או למדו את המצוות וכן הלאה. כל המצוות האלה זה בעצם נחשב לו, וממילא הוא בתיקון אחד, בגלגול אחד, משלים את הכל. הנהגת משה רבנו עצמו ועם הכלל, בעל התולדות יהושע מבאר את הפסוק צדקת אדוני עשה ומשפטיו עם ישראל, ואומר שצדקה היא לפנים משורת הדין. במשפט זה דין. כוונת הפסוק לומר כי משה רבנו עשה צדקת אדוני, דהיינו לפנים משורת הדין, על עצמו החמיר לעשות לפנים משורת הדין. אולם לעם ישראל הקל לעמידם על קו הדין, כלשון הפסוק ומשפטיו עם ישראל. זאת אומרת, צדקת השם עשה הוא לפנים משורת הדין, אבל משפטיו עם ישראל, דהיינו הוא לא החמיר עליהם לעשות לפנים משורת הדין הכל, אלא על קו הדין. כמובן שמי שיכול יותר, אדרבה. אבל הוא לימד אותם את מה שצריך לעשות על פי הדין. משה זכה וזיכה. אומר בעל האור יחזקאל, זכה וזיכה זה שתי פעולות קשורות זו בזו, והשלמת האדם תלויה בהם. כדי שהאדם יגיע לשלמות, הוא צריך גם זכה וגם זיכה. במידה שהגיע לזיכה, ישיג גם את הזכה. כמו שכתוב, טוב עין הוא יבורך. ברכת השם יתברך ניתנה לטוב העין. וטוב עין ייתכן רק כאשר הוא משריש בקרבו שאיפה שזולתו יצליח. ופשוט הוא, ככל שישתדל כל אחד ואחד לזכות את זולתו ולמנוע חטא מישראל, הרי שכרו הרבה לאין שיעור. הרבה לאין שיעור. מעט הפשוט הוא כמה טועים אנו בכל הבנת חיובי העבודה, שאנו דואגים ומשתדלים רק עבור הצלחה אישית, ולא שמים לב כלל להצלחת הזולת. רוב האנשים הם אגואיסטים, אנוכיים. הם רוצים הם לעלות. ואם הם ישקיעו בזולת, זה היה על חשבונם, על חשבון זמנם, על חשבון עלייתם. והם לא רוצים לעשות זאת. מה פתאום שאני אפסיד את החלק שלי בשביל השני? ככה הם חושבים, והם טועים. טועים בחיוב העבודה. כי דואגים ומשתדלים רק עבור הצלחה אישית, ולא שמים לב להצלחת הזולת. ונדמה כי השלימו את עבודתם. והגיעו לתכלית הנרצה, ואינם יודעים כי עיקר החובה היא להשתדל שיצליחו הרבים. וכל מה שהרבים יתעלו יותר, כך מתווספת ההתעלות הרוחנית של מי שדואג לכך. לכן דרושה עבודה והגיעה רבה בחיזוק אהבת הבריות והשתלמות במידת נושא בעולם חברו. וכן לעקור מידות רעות, קנאה, תאווה וכבוד. כי בשעה שיש באדם מידות רעות, לא תיתכן אחדות עם הכלל. שהרי המידות הרעות שבאדם זורעות פירוד ושנאה, ואין אפשרות לביטול עצמיותו. שורשן של המידות נובע מכוח אהבת עצמו. למה יש לו מידות מושחתות? כי הוא אוהב את עצמו, חולה על עצמו, סלפיש, אנוכי. בכל זמן שלא יתייגע ברכישת מעלות אלו, כל מחשבותיו ושאיפותיו אינן אלא לצורך עצמו, ואינו חושב כלל על זולתו. כמו ביבי, לא חביבי, חבר של בילי, הדבילי, דואג רק לעצמו. אנשים מתאבדים מרעב, לא דואג לאוכלוסייה, פתאום מצא 100 מיליארד לחלק, פתאום
קודם לא היה 4 מיליארד לתת לרופאים ובתי חולים, פתאום לא היה מיטות, לא היה בתי חולים, עכשיו הוא בונה בתי סוהר, הוא כבר מכין למורדים, ועוד כאלה תוכניות, מאיפה יש לך פתאום הכל? פתאום אתה מחלק 36 שרים, ויש לך כל כך הרבה, איי איי איי, ואתה יושב בלי מסכה, הם כל אנשים בשולחן העגול, אה? בשולחן העגול! ואתם תכננים חיסונים לילדים, איך אמרת את זה? בקודם כל הילדים, קודם כל הילדים, בנכדים שלך תזריק זריקות חיסונים, במשפחה שלך, לא עלינו, חיסונים שביל גייטס בעצמו אומר, בילי הדבילי, שמתוך 10 שמתחסנים, 10% ימותו מהחיסונים. זאת אומרת, אין לו בעיה שימותו 700 מיליון. מה הבעיה? מה לעשות? אין חיסון 100%. יש חיסונים שעושים כל מיני דפקות, עושים אוטיזם, עושים כל מיני מחלות, אלצהיימר וכו', וכל ה-G5 וכל הדברים, כל זה, אבל הוא אומר מפורש, חוץ מהדילול התוכנית, הוא אומר מפורש שהחיסונים יהרגו 10%. מתוך 10, אחד ימות. ימות מהחיסונים. נו, אז אני רוצה לראות שכל החברי כנסת והשרים, כולם יתנו חיסונים, ונראה מה היחס, וכמה יצטרכו למות מאצלהם, ואחר כך נגיד להם, לא תודה, תמשיכו עם המשפחה שלכם המורחבת, וכן הלאה. אנחנו לא מעוניינים. לנו השתחררות על גופנו, נתן לנו האלוקים. אל תרגיזו אותנו, כי נתפלל אליו, והוא יטפל בכם. קחו בחשבון, אלוקים תמיד הופיע מתי שקלו כל הקיצין, והפך כערה על פיה. איך אמר פרעה, תזכרו ביבי, פן ירבה, מה הוא אמר? כן ירבה. לא אחד בקרס של אישה, 6 בקרס אחד. אל תתעסקו עם האלוהים, אל תבואו במקומו. ולך בילי הדבילי, אני קורא בינתיים, אחר כך אני אפרט יותר, אני קורא בינתיים לכולם, להוציא את המייקרוסופט, את הווינדוס 10, כל מה ששייך לבילי הדבילי. פוטין כבר נתן הוראה להוציא את כל מה שיש לביל גייטס מרוסיה, אתם יודעים מה זה? מאות מיליונים. להוציא, לעקור אותו משם ולהעמיד אותו למשפט. עם סורוס ורוקפלר ברשימה השחורה, והוא אמר לכל הביון הרוסי לעקוב עכשיו אחריו, ורוצה להעמיד אותו למשפט על מה שהוא עוקב אחרי כל העולם וכל המדינות, דרך הווינדוס, מייקרוסופט וכל השאר. ניפגש בחדשות היום, ב-11:30 בבירוס TV. Thank you very much. Bye, Bibi.